אנחנו נמצאים בדור מאוד מיוחד במינו. יש כאן תופעה שלא הייתה בדוגמתה, בכמויות. היה פעם עזיבה גדולה של התורה. בימי ההשכלה, בימי הרפורמה, בימי הסוציאליזם והקומוניזם, היה שיטפונות איומים ונוראים. אבל אז היה איזה מסווה אידיאולוגי. יש מסווה אידיאולוגי. היום אין שום מסווה. אין אפילו סיבה. נראה לי זה, סתם הרחוב, סתם המרידה. המרידה כשלעצמה. זה תכלית כל מה שהוא עושה, הבן הזה בבית, הילדה הזאת בבית. וזה לא מובן, וזה מטריף את השכל. אני יודע על מה אני מדבר על ניסיון אישי. צריך בעיקרון לדעת שהילדים האלה הם אנוסים. אנוסים גמורים. יש פער בין הגדילה הפנימית הרגשית שלהם לבין מערכת הכי תובענית בעולם, שקראת המערכת החרדית. היא הכי תובענית בעולם. אין מערכת יותר תובעת מן האדם, את כולו. את כולו. מה אתה חושב, מה אתה מדבר, מה אתה אוכל, איך אתה אוכל, איך אתה מברך, מה אתה קם בבוקר, על איזה צד אתה ישן בלילה. שמעתם? על איזה צד אתה ישן בלילה. אין פרט קטן שיודעת מהמערכת התובענית הזאת. שתורש מן האדם את הכל, כי אתה מתוחלט לעיקר. הם גדלים עם התפתחות רגשית פנימית, איטית. רבים מהם. וזה לא מתמודד, וזה בגלל ירידת הדורות, כי הנשמות עטופות בקליפות יותר ויותר עבות. וזה לא מצליח להתמודד עם התקדמות שכלית, אינטלקטואלית, שמבינים, הם יודעים את האמת. בשכל מבינים את האמת. ילדים מוכשרים, ילדים מוצלחים בכיתה, הם חכמים, הם נבונים, אבל מבחינה רגשית הם לא צמחו פנימה. יש פער עד שזה מתפוצץ. וטוב שזה מתפוצץ בגיל הנוער. כי יש כאלה מתפוצץ להם כשהם כבר אברכים עם ילדים. חיים בבלוף. מה זה בלוף? לא בלוף שהתורה היא בלוף. אלא בלוף במובן התאמת התורה אליי. אל האני האישי היסודי הרגשי שלי. והבלוף הזה מתפוצץ בר מינן, הם יכולים לעזוב בתים, השם ירחם. אז כשמתפוצץ בגיל צעיר יחסית, 16, 17, 18, 20, לא משנה, גם 14, גם 13, אז זה טוב. אז לפחות הוא מרגיש שהוא אמיתי. הוא אומר מה שהוא מרגיש. ותמיד זה מתבטא במרידה. הוא חייב למרוד בממסד החרדי, הוא חייב למרוד בהורים שלו, הוא חייב למרוד, כי זה הביטוי של אני. אין לו תוכן חיובי. הוא לא אומר אני רוצה זה. הוא רוצה מה שבא לי. ומה שבא לי הזה, זה תורם לבריאות הנפש שלו. כי הוא סוף כל סוף מרגיש עם ההורים. חכמים. לי פה לקח בבית הזה שנים עד שהבנתי את זה. כל הבנים, לא כל הבנים, חלק גדול הבנים, עשו לנו כל אחד בית ספר נפרד. כל אחד בית ספר נפרד. ואני יכול לספר לכם, יש לי בן שיהיה בריא, עד 120. כלום, אני לא רוצה לפרט. לא תפילה, לא תורה, לא שום דבר. איך הוא לבוש, איפה הוא מסתובב, מה הוא עושה ביום, ישן, מה בלילה. היום, הלוואי ואני אתפלל כמו שהוא מתפלל. הלוואי ואני אברך כמו שהוא מברך, הלוואי ואני אראה שמיים כמוהו. שמעתם? לקח שנים. למה? אני לא יודע איך בסייעתא דשמיא. הוא עזר, פתאום הזיז לי את הסוויץ', הבנתי פתאום, ירד לי הסימון, הבנתי, הלו, הוא אנוס, הוא לא רק לא מזיד, הוא גם לא שוגג, הוא אנוס, הוא לא יכול אחרת, הוא לא יכול, הוא סגור, תן לו לצמוח. הדרך היא ללכת איתו בראש שלו, לעזור לו, לשתף איתו פעולה, אז הוא גם ישתף פעולה איתכם. לגבי ילדים אחרים בבית, אל תדאגו, תגידו, כל הילדים, הם יגידו, אז למה לא מותר? כל אחד עושה את דרכו להשם בקצב שלו, בדרך שלו. אנחנו לא, הוא מסכן, סגור יותר, אנחנו מכבדים אותו ואוהבים אותו, הוא יגיע. לא להגיד לילד, אתה תהיה צדיק, לא זאת. אנחנו איתך, אוהבים אותך. אוהבים אותך באשר אתה שם. לא נותנת לו לגיטימציה ואישור לעבירות. עוד הפעם, הוא לא טיפש, הוא יודע שאתה צדיק, הוא יודע שאתה חרדי, הוא יודע שאתה עובד את השם בחרדת קודש, הוא יודע, הוא יודע שיש בורא לעולם. אז לכן, אם אתה חכם,
אם את חכמה, תלכו איתו. תגידו, אני אוהב אותך. לא אני אוהב אותך, תעשה מה שאתה רוצה, לא תעשה, אני אוהב אותך. הוא יעמיד אתכם בניסיון, הוא יבדוק אתכם, הוא יעשה בכוונה דברים, הוא יגיד דברים שיקפיץ לכם את הסעיף. זה עבודה, זאת העבודה שלנו. מה התפקיד שלנו עד הרגע הזה? לשמר אותו בבית, לא לזרוק אותו מהבית. זאת אומרת לכם סיפור מבהיל, שמעתי לפני כמה ימים. לא לזרוק, אוהבים אותך. כשהוא מגיע ב4 בבוקר מהדיסקוטק, להכין לו עוגה עם כוס קפה קטן כזה מכוסה, אוהבת אותך. אוהב אותך. זה הכל. לא אני יודעת שתהיה צדיק, אוהבת אותך. זה ייתן לו אישור לקיום שלו. אוהבים אותי לא כי אני צדיק, אוהבים אותי לא כי אני למדתי, כי התפללתי, כי ברכתי. אוהבים אותי. קודם כל אני דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל אני, שאני אהיה קיים. שאני הזה יהיה קיים לבד, חופשי, לגמרי בשביל זה. או כשיגיע ויתבגר מבחינה רגשית, ויקלוט את הבלוף מסביב. מה העולם הזה יכול להציע לו? מה העולם יעשו? הוא יקלוט את זה. ושיגיע הרגע שהוא פתאום יבין את זה, הוא יחזור. הוא לא יחזור ברעש, ולא במצלתיים ולא בטופים וחולות. הוא יזחל פנימה. קשה, זה לא פשוט. הוא יזחל פנימה, הוא יחזור, אבל הוא יהיה בפנים. הוא יהיה בבית, הוא יהיה בקהילה, הוא יהיה אפוף. הוא לא צריך לעשות את המעבר שזורקים מהבית, שלא עומדים בזה, זורקים אותם. אחרי זה כשמגיעים בגיל יותר מבוגר ורוצים גם, זה קשה מאוד. הוא יחזור לחברה שכבר, הוא כבר בחוץ. הוא במקום אחר, בחברה אחרת. בהכל אחר, השם ירחם. אנחנו מונעים מהם את האפשרות לחזור בתשובה. להשאיר אותו בתוך המסגרת. וזה לא תפקיד שלנו, מה יהיה? אז מה יהיה? נו, הוא כבר בן 23, נו, זה לא תפקידך, יש שותף שלישי לנשמה הזאת. הקדוש ברוך הוא תשאיר לו גם את העבודה. תפקיד שלך, לתת לו אפשרות. ואם אתם שואלים אותי, אני מעז להגיד, שזה המצווה המיוחדת שלנו בדור הזה. מצוות הדור הזה היא לקבל באהבה ורחמים את אותם ילדים, אנשים בעלי תשובה, שהם בתוך נשמתם יודעים את האמת, וקשה להם לצאת מהקליפות שלהם. צריך להתפלל עליהם, לבקש עליהם. הסיפור שהבטחתי, יש רבנית חשובה, אני לא יודע אם היא רוצה שנזכיר את שמה, בטח היא לא רוצה, אבל 101% מכיר אותה כבר 40 שנה, עוזרת המון בעלי תשובה, צדיקה, בקיצור, צדיקה אמיתית. בעלה זצה לה תמיד חכם גדול. האישה הזאת סיפרה לי ככה, בדיוק על הנושא הזה דיברנו, איך עוזרים לדור הזה, איך עוזרים להורים, להבין את הילדים, זה העיקר העניין, להורים. סיפרה לי שבאה אליה אישה לפני כמה שנים עם 8 ילדים, ואחת הבת ירדה מהדרך ועושה לה את המוות, והיא לא ידעה לטפל בה, ומה עם הילדים האחרים? לזרוק אותה בבית, לא לזרוק אותה בבית, לא יודע מה לעשות. אמרה הרבנית הזאת, בואי נלך לרב אלישיב, ונשאל מה הוא אומר. הלכו לרב אלישיב, אומרת לו האישה, הרב, 8 ילדים, ואחת ירדה מהדרך, מה אני עושה? לזרוק מהבית. היא אומרת ככה, הרבנית אומרת לי, עכשיו תקשיב, רבי אורי, במו אוזניי שמעתי ובמו עיניי ראיתי את פיו הקדוש ממלל. ככה מה אני יושב, את כל 8 ילדים שלך תפזרי בכל המשפחה שלך, ואת הילדה הזאת תשאירי בבית ותעזרי לה. שמעתם? את כל זה לבן, זה לאח, זה לכולם, ואותה תשאירי, ובת תטפלי. שמעתם זה כבר כמה שנים. אז ברוך שכיוונו, וברוך שאנחנו פועלים בכיוון הזה, ואם יש כזאת בעיה, לא לעשות החלטה נמהרת. כן, אני מבין את ההורים, זה קשה מאוד לעמוד בזה. כל הממוסדות הדתית שלי, כל החרדיות שלי, וכל השכונה, וכל החברה, וכל הבגדים, הכל מתנגד. ומה, אני אקבל אותו ככה, והוא יגיע לי ככה, ומה הוא עושה בחדר שלו, אני לא רוצה אפילו לפרט, רבותיי. מה הוא רואה, ומה הוא שומע, ומה הוא עושה. אז ודאי כן, אם אתה יכול לעזור לו לנסוע לאומן, ברוך השם, אתה יכול לעזור לו ללמוד רבנו, הרב נחמן, אשריך, ודאי שכן. מה השאלה בכלל? מבקשים שזכות הצדיק תעזור לנו. מבקשים את הקודש ברוך הוא עם בורא עולם, ולומדים את התורה שלו, כולל שולחן ערוך, שרב נחמן לא זז מהשולחן ערוך כמלוא הנימה. אני מדגיש, רב נחמן לא זז משולחן ערוך כמלוא הנימה, לא לזוז משולחן ערוך כמלוא הנימה. לא דבקות ועל חשבון, אין.
הדרך, בסדר. מתקדמים, לא מתקדמים במכה, אני מבין. אבל זה התכלית האמיתית. אז לעודד, כן, ודאי. לצלצל למענה. המספר מופיע. תבקשו, יפנו אתכם לאנשים, יעזרו. אנשים עומדים באותם הניסיונות, עברו את אותם הניסיונות. יעזרו, אני כתבתי חוברת, ספרון בעניין הזה. אפשר גם להשיג אותו. צלצלו למענה, תשיגו את זה שם. נקרא אבות על בנים. אבות על בנים. מדובר על האבות, איך לטפל בבנים. וזו חוברת שהיא כולה ניסיון שלי, עם הבנים שלנו. וכבר קיבלתי הסכמה על הדרך הזאת מכמה וכמה תלמידי חכמים. זה בסדר, אפשר לסמוך על זה. תזכו למצוות.